כל ניצחון בעולם, אם זה ניצחון של מלחמה, מדינה מול מדינה ומדינה אחת מנצחת, אם זה מלחמה, דוגמה של בחירות, מפלגה אחת עולה לשלטון, וכן על זה הדרך, ניצחון שהוא כללית למדינה, ישנם חגיגות שחוגגים אחרי הניצחון. עושים חגיגות, מעלים את הגנרלים ואת המלך, או לא משנה את כל מי שכביכול ניצח על הכתפיים. פותחים שמפניה, רוקדים, שמחים, מניפים שלטים, אנחנו ניצחנו, הניצחון בידינו. דבר מאוד מובן. כאשר יש לנו ניצחון כללי, אז מבטאים את זה בצורה, גם בשביל המנצחים וגם בשביל המנוצחים, אנחנו ניצחנו. זה מקבע בנו את הרגשת הניצחון, זה מקבע בנו את המצב של הניצחון. דבר מובן בכל העולם. בחזל ישנו ביטוי שארבעת המינים שאנחנו לוקחים בחג הסוכות, זה כביכול עם ישראל יוצאים למקטרגים, לאומות העולם, לסטן, לסטרא אחרא, עם ארבעת המינים בידם, ומכריזים דידה נצח. הרי היינו במאבק נוראי. ראש השנה עד יום הכיפורים, מקטרגים באו בראש השנה, ניסו חלילה לעשות לעם ישראל, והקדוש ברוך הוא הכריע את הכף לטובתנו. מחה לנו את כל האבונות ביום הכיפורים, נתן לנו שנה מבורכת וטובה. אז אנחנו זכינו, דידה נצח, יוצאים עם ארבעת המינים שמאגדים בתוכם את כל סוגי היהודים, טעם, ריח, רק טעם, רק ריח, בלי כלום, וביחד מאגדים את עם ישראל, מנענים את זה לארבע רוחות השמיים, אומרים דידה נצח, אנחנו ניצחנו. מה הניצחון שהיה לנו? הרי בכל שנה ושנה, ישנם את ההתרחשויות של אותם שנה. אם ניקח את השנה החולפת, המאורעות שעם ישראל עובר בארץ ישראל, הן מאורעות קשים מאוד, ששנים לא היו כאלה מאורעות. הן מבחינה גשמית והן מבחינה רוחנית. והכל נקבע בראש השנה ויום הכיפורים של תשפ"ד. ויצאנו עם ארבעת המינים בסוכות, ואמרנו דידה נצח, בלי שנדע מה הולך לקרוא בשנה הבאה. זה היה טעות, חלילה וחס. כל שנה עושים את הדידה נצח, גם כשאני עדיין לא יודע. אני לא יודע מה יקרה בהתרחשויות המעשיות. זה אומר שהניצחון לא קשור למה יקרה בשטח. איך זה יכול להיות? הרי השנה הבאה, אם היא תהיה טובה או לא, יהיה מה שיקרה. אז איך אני יודע שניצחתי? התשובה היא הניצחון שעליו אנחנו שמחים בסוכות, הוא ניצחון אחר לגמרי. אם הגיע השופט ומודיע לנאשם, אני הולך לשפוט אותך, שבוע הבא יום ראשון בבוקר, 10 בבוקר יש המשפט. והנאשם לא מגיע בכלל. הוא שם פס על השופט. לא מגיע בכלל. מי אתה בכלל? השופט ידון אותו שלא בנוכחותו. יגזור עליו מה שיגזור עליו. בדרך כלל גם יחמיר על עונשו מחמת הזלזול שהוא זלזל. ואז השוטרים יאכפו את החוק, יאכפו את החוק, יתפסו את הברנש הזה, יעשו איתו מה שצריך לעשות איתו. במקרה הזה, השופט לא ניצח. השופט רק קבע את החוק. כי בעצם הנאשם לא קיבל עליו מרות בכלל. אם הנאשם מגיע, מתייצב למשפט, הוא אומר לשופט, תקשיב, אני יודע שאתה הסמכות הקובעת, אני מקבל את עצמי את העול של הסמכות שלך, מה שתקבע לי, תקובל עליי. כי אני יודע שאתה הסמכות ואתה קובע דיני אמת. גם אם השופט יגזור עליו דין לא נעים, יש פה ניצחון של השופט והנאשם. כי הניצחון פה הוא לא מה יקרה, אלא אם היחס ביניהם הוא נכון. וזה יש ניצחון כשהנאשם העמיד עצמו לדין, והשופט דן אותו לפי רמת ההתייחסות שלו לדין. עם ישראל מתחילים בראש חודש אלול 40 ימי רצון. ימי רחמים, רצון וסליחות. עם ישראל מתאים את עצמו ומתנהג בהתאם למלכות שמיים. בהתאם למה שהימים האלה מהווים מבחינה היסטורית ימים מסוגלים. מתכוננים אם זה בסליחות, אם זה עדיין לא בתחילת חודש אלול סליחות, אבל זה שיפור המעשים. לקראת ראש השנה כולם סליחות. צום של ערב ראש השנה, ראש השנה תפילות, צריכים לתשובה, תשובה. המלכת השם, בקשת ההמלכה, חרטה אמיתית, וידוי, קבלה, כמו מלאכים ביום הכיפורים. זה הניצחון שלנו, שהיינו יהודים תקניים. אומות העולם באו לבורא עולם, מה הם אמרו לו? עזוב אותם אלה, הם עבריינים, הם פרקו עול. הם דיברו לשון הרע, הם ביטלו תורה, הם עשו עבירות, הם לא בסדר.
אומר בורא עולם, תקשיבו טוב, מה אני אעשה איתם בשטח? איך אני אתקן? איך אני אביא את העולם לתיקון האמיתי? תשאירו את זה לי. תראה אבל את עם ישראל, אתם אומרים שהם עבריינים. תראו בתי כנסת בתל אביב, 700 בתי כנסת. כל השנה יש לך אולי 30-40 בתי כנסת עם שתי מניינים. בוא בראש השנה ויום הכיפורים. כיסאות כתר במבואות של הבתי כנסת. מה זה אומר? זה אומר דידה נצח. זה אומר שעם ישראל נאמן להשם. עם ישראל הוא עמו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו עמך ואתה מלכנו. אנחנו כן העבדים שלך. זה הניצחון. באים בסוכות, אומרים, אנחנו ניצחנו. לא מעניין אותי שביעי לאוקטובר, לא יהיה, כן יהיה. זה לא מעניין אותי. אני לא מדבר על מה יקרה באופן מעשי. אני מדבר על היחס שלנו לקדוש ברוך הוא. ניצחנו אתכם. אמרתם, אנחנו פורקי עול. אמרתם, שכחנו כביכול את הבורא. בוא תסתכל מה הולך. בוא תראה איך האנשים בוכים, מבקשים. זה הניצחון שלנו. הניצחון שלנו שגם אחרי 2000 שנות גלות, עם ישראל מרגיש באמיתי שלו את האמת של מלכות השם יתברך. מה יהודי אומר בשעת פטירתו, אחד הרגעים המרטיטים ביותר של החיים? מי שייך הידע בכזה רגע יודע מה זה רגע מרטיט, שאדם מתנתק מהעולם הזה והולך לעולם שכולו טוב. העבריין, כל החיים שלו בפשע. סיכול ממוקד, עולה לו האוטו בלהבות ולחות בפנים. מה הוא צועק? הוא צועק, אמא, הוא צועק, אני נקום בך? מה הוא צועק? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. עול מלכות שמיים. זה דידה נצח. זה השמחה של סוכות בורא עולם. אתה בחרת אותנו, לא בכדי. אנחנו עם שלך, זה ב-DNA. זה במהות שלנו. אתה התרצית בנו גם כאשר נפלנו, כי ככה נתת לנו מתנה, שיהודי גם כשהוא נופל, הוא בעצם במהותו נשאר טוב. רק אבים בחוץ מתלכלך, הוא נשאר תמיד נקי וזך. זה המתנה שנתת לנו בסוכות, אחרי הלכלוך של חטא העגל. אמרת, נכון, אבל זה חיצוני. הם, אני רוצה אותם, ורצית בנו. כביכול בורא עולם הוא רוצה, כביכול זה צורך שלו. אם זה לא היה כתוב, אסור לנו לומר את זה. בורא עולם רוצה אותנו, כי אנחנו העם, שתמיד שלו. בכל מצב שנהיה, באמת אנחנו שלו. וזה בא לידי ביטוי בתקופה של הימים הנוראים. ובזה אנחנו שמחים. זה החוויה של חג הסוכות. לרקוד מאושר, לשמוח עד בלי די. שזכינו להיות עמו של הקדוש ברוך הוא. שהטביע בנו במהותנו את הקשר שלנו איתו. כל יהודי הוא צלם אלוקים. חלק אלוקה ממעל. מה הוא יעשה, מה הוא לא יעשה, זה לא משנה. זה השמחה שאנחנו שמחים בסוכות. יזכה אותנו השם יתברך. להחוש את השמחה. ולתת לפנימיות הזאת של כולנו לפרוץ החוצה. להיות ניכרת בכל העולם. וממילא ניכרת מלכות שמיים בבריאה. נזכה בקרוב לבניין בית המקדש, לגאולת עולמים, אמן ואמן.